הערבה התיכונה, שפע של אתרים, שפע של מקומות. נכון שחם מאוד עכשיו, אפילו מאוד מאוד, אבל הלכנו דווקא למקומות קרירים יותר, נעימים יותר, ומתאימים מאוד לעונה הזאת של השנה. כדי ללמוד מה יש בכל הערבה, הלכנו לחלון לערבה, במרכז כאן, עם חממה ועם דמויות של פירות, שלא תאמינו מאיכן הם הגיעו לכאן. ברוכים הבאים קובי, אני שמח שאתה קופץ לבקר כל כמה זמן לראות איך הדברים מתחדשים כאן. המקום של הרעיון הזה זה באמת לבוא ושאנשים יבואו ויראו איך הערבה, מה גדל בערבה, איזה גידולים חדשים יש כאן, ויותר מכאן, מה בתחנת המחקר, מו"פ תחנת יאיר, אנחנו מפתחים ומגדלים לחקלאות העתיד. במרכז ויידור שנמצא בתוך מו"פ תחנת יאיר, אנחנו מראים את הדברים. כאן מאחורה יש משהו מאוד מעניין, אני רואה. כן, בוא נתקדם במסלמה פנימה, וכאן אנחנו רואים למעלה משהו מאוד מעניין. זה הממורדיקה או המלון המר, הוא כרגע כבר נפתח ובשל, אבל אוכלים אותו שהוא ירוק וסגור. זה תרופת סבתא לסכרת ולחץ דם במזרח, ואנחנו עושים ניסויים לשימושים רפואיים, מנסים לראות מה המרכיבים הפעילים, באיזה זנים הוא נמצא, איך אפשר להפיק אותו. בנוסף, הוא עמיד מאוד בפני מזיקים, אז אנחנו בודקים אותו להדברה ביולוגית. אני יכול עוד לספר לך עוד אנקדוטה קטנה, שביפן שותלים אותו איך שמתחיל הקיץ, והוא עולה ויוצר שוחח על הבתים, גם עושה צל מאוד כבד, ויש לו ריח יסמיני נהדר. אתה יכול לספר לצופים שלנו גם, שיש לנו גם מלפפון אבטיח? מלפפון אבטיח, שמגיע באמת, הגודל שלו הוא 2 סנטימטר, אנחנו קראנו לו אבטיפון, אבל זה שם שאנחנו המצאנו. קוראים לו קוקמלון, הוא מגיע מאזור אודו, והוא מגיע רק ל2 סנטימטר. ויכול להיות שעוד כמה שנים, כמו שיש לנו עגבניות צ'רי לסלט, יהיו לנו מלפפוני צ'רי, נזרוק חופן של עגבניות, חופן של מלפפונים, קצת שמן זית, ויש לנו סלט מושלם. לא תאמינו, בחוץ 42 מעלות לפי המד של הטמפרטורה, אבל כאן בתוך החממה לא יותר מאשר 23-24. אנחנו בכל אופן ניכנס עכשיו למרכז, לחוות, לראות את הסרט, לראות כל מה שצופן לנו כאן, חלון לערבה. זה שולחן חול שבעצם מפה טופוגרפית הולכת להופיע לנו כאן. אז אם נראה, בואו נראה, בואו אפשר לבנות את העמק הערבה. תראו, בואו נבנה עמק, נדמה את עמק הערבה, עמק ארוך. רואי, אני בונה את הערבה והשולחן מתאים את עצמו בדיוק. אם אני שם יד מלמעלה, זה כמו ענן, אני מוריד גשם והמים זורמים למקום הכי נמוך. לאט לאט יראה לנו גם כל מיני סרטונים וכן הלאה. מדמה את הרי אדום שאנחנו רואים אותם כמעט כל שנה מושלגים. 1500 מטר לגובה, זה הפאה המזרחית של הערבה. ובערבה התיכונה, אחרי שפתחנו צוהר בחלון ויידר, אנחנו מתחילים לבקר בין המקומות, בין האתרים, ודומה לי שאחרי שעליתי כאן במדרגות, זאת גולת כותרת, פנינה של מקום. אתר נפלא, בלב הערבה, עין יהב. אנחנו מסכמים עוד מעט, כמעט 62 שנים, נכון, נעמי רותם? כן, מ-67. מה הרעיון של עין יהב? רעיון? ליושב את הערבה. ומה יש לנו כאן במבנה הזה? זה גלריה, זה מעל הבית אריזה שלנו, שהוא כבר לא עובד לצערנו הרב. הפסקנו להיות חקלאים, וזה הגלריה שלי, זה האהבה שלי, אני מפסלת. מה רואים כאן? זה קיבוץ גלויות, אני קוראת לזה. כל אנשים שעלו לארץ, רוסיה, אתיופיה, הישראלית, ידי סנובית, לא מסתכלת עליי בצד, גרמניה, במזרח אירופה, מרוקו ותימן. עכשיו אני צריכה לעשות צרפת גם. ואיכן אוכלים כאן? אז אחרי שהיינו בחלון ויידר, ואחרי שהיינו במושבים כאן, ואחרי שראינו כאן את דרך השלום ואת הכבישים ואת האנשים, ואפילו ביקרנו בפיסול הנהדר של נומי בעין יהב, יש גם מקום לאכול כאן. נומי עכשיו חזרנו אליך בכובע אחר. יש כאן גם קייטרינג, עפרוני במדבר. עפרוני במדבר, קייטרינג חלבי, כשר, טעים, יפה, וזה האהבה שלי הגדולה. עכשיו אני תמה לשאול, את עושה כאן את הפיסול הכל כך יפה הזה, ואת עושה כאן את עבודת ציונות, מאיפה מגיעים לאוכל? למדנו, בעלי ואני למדנו מלונאות כשהיינו ילדים צעירים בתיכון, ותמיד אהבתי את זה, נשאבתי לזה, זה היה חלום שלי. סניתי לעבוד בחקלאות, ואז בסוף הגעתי
קייטרינג. יופי של דבר. אז יש לכם, תרשמו לכם עוד רעיון אחד באזור הזה של הערבה התיכונה, אם אתם נמצאים כאן באחד הצימרים והם רבים כאן ואי אפשר לפורטם, אז תיכנסו ותאכלו ותהנו גם בתיאבון.